זה אני תומר, אז אני פה עם דן ובר, וישבנו במקדונלדס, אבא שלי אמר לי כמו פעם קודמת שהיינו פה, וזה להוציא כמעט את כל הירקות, ואז להגיד להם, תקשיבו מה, אני משלם על זה כסף, תוסיפו עוד ירקות, אז אני מוציא עכשיו את הירקות. וואו, איזה גאון. יאללה, זהו. זאת אומרת שלא יראה חשוב מדי. ככה. וואו, תומר, וואו. אבל נסתיר את זה. נסתיר את הירקות. יאללה, קדימה, תומר. יאללה. יאללה. יאללה, קדימה. רגע, לא, אני שם את זה פה. יאללה, קדימה, קדימה. אחי, זה הולך... תגיד להם גם שאתה אוהב הרבה. אני אוהב הרבה, זה הולך לסרטון ורלי. כן, אתה אומר? מה? אתה אומר? כן. יאללה, בוא, תומר, יאללה, זריז, אין זמן. לא לצחוק. לא לצחוק, לא צחקים. דן, אתה תצחק. יאללה, קדימה. אני לא. אכלת אבל בשר. לא נורא, תומר, הוא לא שומר כשרות. שילמתי על החוקר, מה אתם רוצים? הם צוחקים עליי. קיבלתי את זה ממש עם קצת ירקות. מה אתם רוצים? קיבלתי את זה לא טוב, קיבלתי קצת לא טוב. וזה עוד ירקות. פעם קודמת גם קיבלתי את זה. אם אפשר קצת להוסיף ירקות.